נפוליאון שכבש את ארץ ישראל לפני כ-200 שנה, היה לו קרב מאוד גדול במגידו. הגנרל אלנבי האנגלי, שבמלחמת העולם הראשונה לפני כ-100 שנה, כבש את מגידו, והוא נקרא לורד אלנבי או פיליקסטון מגידו, האביר אלנבי מפיליקסטון, שזה עיירת הולדתו באנגליה, במגידו, גם בגלל החשיבות הסימבולית של המקום, וגם בגלל זה שהקרב הכי גדול שלו נגד טורקים היה פה במגידו, ליד מגידו, בעמק יזרעאל. אבל בזה זה לא נגמר. במלחמת ששת הימים ישראל הותקפה על ידי הערבים מכל הכיוונים. הירדנים ישבו בערך 2 קילומטר מפה, מיד אחרי גבעת עוז. ששת הימים. סליחה? ששת הימים, לא? במלחמת ששת הימים, כן. לפני 45 שנה. והירדנים עשו מאמץ מאוד מרוכז לכבוש את מגידו. כי אז היו חותכים את המדינה לשתיים. אם היו כובשים את מגידו, היו חותכים את הכביש לוואדי ערה, ואתם יכולים להגיד מה הבעיה, אז ייסעו מסביב בכביש ואדי מילק. אתם לא זוכרים, אבל אני זוכר טוב, במשך שנים ואדי מילק בקושי היה שביל עיזים. אפשר לנסוע דרך חיפה, אני לא יודע אם אתם ניסיתם עם אוטו לנסוע דרך חיפה. להעביר שם גדוד טנקים זה לא ממש ריאלי. זאת אומרת, היו מצליחים לכבוש את מגידו, היו מנתקים את המדינה לשניים. למזלנו, הישראלים כמובן עשו מאמץ לא פחות גדול כדי לשמור על מגידו. ואני ישבתי בקיבוץ, הייתי אז חבר יחסית חדש, ועוד לא הייתי בצבא אפילו, הוא שם אותי כאחראי על עמדה עם רובים ושני נערים, וכל היום הפגיזו אותנו והפציצו אותנו, עד שבסוף ידם של הישראלים הייתה על העליונה, והקרבות התרחקו לתוך מה שאז היה ירדן, מה שהיום נקרא הגדה המערבית. אם זה באמת היה הקרב האחרון, אני לא נביא, אני לא יכול להגיד לכם, אבל רק כדי להמחיש לכם שעד ימינו אנו היו קרבות במגידו בגלל החשיבות של המקום. עכשיו זה מקום קטן. מה? מקום קטן.